בזמן התחרות אני לגמרי שם. יש לי כל מיני מחשבות, והטריאטלון ממש שומר אותי מפוקס. אני פשוט אוהבת להתאמץ, כל הזמן לבדוק את הגבולות שלי מחדש. 2 אימונים ביום, 6 אימונים בשבוע. מהירות זה סוג של ריגוש בשבילי. משהו שמעניין אותי, שמניע אותי, שמרגש אותי. לפני 2 לא ידעתי לשחות, למדתי לשחות, רכבתי קצת על אופניים, החלטתי שאני רוצה לעשות טריאטלון. יש אנשים שנהנים ממוזיקה וריקוד, ואני נהנית מאנרגיות שכאלה. לדעתי שום ניצחון או שום הישג הוא לא בעל משמעות אם אין איזשהו תהליך ממושך שממלא אותך. זה האושר. ההישג כמתנה על הדרך. לפעמים אני עושה את זה בשביל בת זוג שלי שתהיה גאה, אבא שלי שיהיה גאה, בשביל אחי הקטן שחי מעבר לים. זה מחיה אותי, מחזיק אותי, ואין כמו לחצות את הפיניש ליין. כל בן אדם שעושה את זה הוא בן אדם קיצוני וכפייתי, נקודה. חברים, נשמח לראות אתכם גם בתחרות הבאה. אנחנו פה, דיינרס דיינמיק, הוא בשבילכם ולמענכם.